ארגמן גוישפי רגע לפה. תודה. הנה יורדת פה. הנה המצלמה יותר ככה מכוונת. יש את המצלמה העליונה. יש את המצלמה העליונה. במצלמה העליונה אתה לא רואה את הקטע הזה. אתה רואה אותה יורדת, כן. ראית אם אתה רואה מבעיה? כן, רואים אותה. לא יודע, זה לא הסתכלתי. הנה. לא, אבל הוא אמר שירדה ברגל, היא לא בעיה. לאט, שלב. רוצים לראות מהכיכר. היא מחוסן? ויצמן? מי אמר לי בקשר שהיא... בנצי. הוא אומר ירוקה. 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 לא דיברתי עם מי שהיה שומר, מה הוא יגיד? אני לא יודע, לא ירוקה. אתה רואה איך שהוא מתרחק ממנה? הנה, עם תעודת זהות ירוקה, חבר'ה. הם צודקים. אוקיי, הנה, תראה איך מוציאה. היא מוציאה את הסכין מהתיק? כן. כן, מהתיק. אם הוא אשמה וזכרה.